Neighbors, we are neighbors. Come and meet the neighbors. I'm Sharon. I'm David. We live here. I'm a nurse. I'm an engineer. I'm Bella. I'm Tammy. We're neighbors. And Mr. Cohen too. We live in the flats in our hometown full of neighbors like me and you. רבית היא עוסקת בעיצוב פנים וארכיטקטורה, והיא בנתה לנו את הדבר המדהים הזה, הכיפי הזה, זולה של חיינו. מומי, שאפשר את כל הדבר הזה, הוא הבן זוג שלי כבר כמה? 18 שנים, המון המון זמן, ורוב הזמן אנחנו כאן. אני אמה, בת 15, ואני גרה פה מאז שנולדתי. אני אורי, אני בת 11 וחצי ואני גרה כאן מתי שנולדתי. אני אבי ואני גם בת 11 וחצי ואני גם גרה פה 11 וחצי שנים. אני פז, אני בת 46, אני גרה פה מגיל 9 חודשים, ואני דיילת בחל"ת. מה הכי מעצבן ולגור בגבעת שפירא? להסיע את הילדים ב2 בלילה לויטקין ולגלות שהשער סגור ואין לך את מי להשיג שיפתח. ההסעות, דפנטלי. הפקקים בכניסה. וזה שהסעה ב7:30 בבוקר. ובכללי לא מעצבן אותנו דברים בכלל. מה פתאום? מה חלמתם לכתוב בקבוצה שאלה בגבעה ולא העזתם? זה אני שהשארתי את השפה בפינת המחזור. עוד פעם הזבל בפינת המחזור. סתמו עם 1000 סימני קריאה. למה גבעת שפירא ולא ויטקין? שאלת השאלות. אני פה בגלל איש סבא חיים וסבתא בלה שגרו פה. ולא בגלל אשתי. בגלל אשתי היה צריך להיות, אבל... כאן בניתי את ביתי. במו ידייך. נכון, לגמרי, ואנחנו שמחים על זה מאוד. אם היית יכול להוסיף דבר אחד לגבעה, מה זה היה? מכולת. בריכה. הרבה יותר נוי, הרבה יותר ירק, עצים, עצים, עצים. בריכה. כן, בריכה. סופר. גינת כלבים. קורונה בשבילי זה משעמם מאוד. להיות בבית. פסק זמן, זמן איכות, הרבה בישולים, הרבה כלים. אפייה. אבל דווקא זמן איכות חיובי. רגוע. שעמום. המשך הסטלבט, המשך שקט, שלווה, חוסר זמן וכיף. כן, וקצת הצטערות על כל מה שקורה מסביב. אולי זה רק משבר קטן וזה חולף, אולי פשוט אני נהייתי קצת עייף.